מאז בוקר היום השני למלחמה בירושלים, האופק החביר במזרח. היינו בעיצומו של הקרב על גבעת התחמושת. לחמנו שם מזה 3 שעות. התנהל קרב עקשני, קטלני. הירדנים נלחמו בעקשנות. זה היה יעד מבוצר בצורה בלתי רגילה. בשלב מסוים של הלחימה נשארו לידי 4 חיילים בלבד. עלינו שם בכוח של 2 פלוגות. לא ידעתי היכן האחרים כיוון שהקשר עם דודיק המ"פ ניתק עוד בתחילת הקרב. באותו רגע חשבתי שכולם נהרגו. החלטנו לנסות לפוצץ את הבונקר שלהם בבזוקה. הבזוקה עשתה כמה שריטות לבטון. החלטנו לנסות בחומר נפץ. חיכיתי עד שיחזור הבחור עם חומר הנפץ. הוא היה זורק לי חבילות ואני הייתי מניח אותן אחת בפתח הבונקר שלהם. להם הייתה שיטה. קודם זרקו רימון, אחר כך ירו צרור, אחר כך נחו. אז בין צרור לרימון הייתי ניגש לפתח הבונקר שלהם ושם שם את חומר הנפץ. הפעלתי את חומר הנפץ והתרחקתי כמה שיכולתי. היו לי 4 מטר לתמרן, כי גם מאחוריי היו לי גמרת. לא יודע למה קיבלתי צלש. בסך הכל רציתי להגיע הביתה בשלום. תודה לשחקן דן סודרי, לקבוצת דמנטה בניהולו האמנותי של נבון אמוץ, לרקדני המרכז למחול שוהם בניהולה האמנותי של דולי זורניצר, קוריאוגרפיה תומר ברקו, ללהקות הצבאיות, להקת אגף הטכנולוגיה והלוגיסטיקה ולהקת חיל החינוך והנוער בעיבודו של דרור אלכסנדר. אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר ראובן רובי ריבלין, לשאת דברים.